שלום וברוכים הבאים ליוטיוב ספוטלייט, והיום נכיר לכם את הערוץ הכי פופולרי ביוטיוב. אם אי פעם תהיתם מי הבן אדם שיש לו הכי הרבה משתמשים רשומים, הכי הרבה צפיות, מרוויח הכי הרבה כסף, וכנראה גם האיש הכי נמוך ביוטיוב, התשובה היא אחת, ריי וויליאם ג'ונסון. ריי וויליאם ג'ונסון נולד וגדל באוקלהומה. הוא התחיל לעלות סרטונים ליוטיוב כבר ב-1999, ולאורך השנים צבר עוד ועוד מעריצים, עד שבשנת 2011 הוא זכה בשיא גינס, כשהיה הראשון שהגיע ל5 מיליון משתמשים רשומים לערוץ שלו. הוא מעלה בכל שבוע שתי פינות חדשות, בהן הוא סוקר 3 קטעי וידאו ויראליים מרחבי האינטרנט, ומעיר עליהם הערות משעשעות. It's this dog named Jub Jub here. And Jub Jub, oh Jub Jub's got a special little talent. I don't want to beat a dog at its own game, but don't Jub Jub makes balancing look easy. So I'm going to give it a try. And for my last trick, I'm going to try to balance a woman's ass on my face. It okay. That did not go as well as I had planned. מעבר להיותו הבלוגר המצליח ביותר ביוטיוב וגמד, ריי וויליאם ג'ונסון גם כותב, שר ומפיק קליפים מוזיקליים, אותם הוא מעלה לערוץ נוסף שהקים, שנקרא Your Favorite Martian. הדרך הקלה ביותר להגדיר את הערוץ הזה היא, כמו הגורילה, זה רק הרבה יותר מצחיק ועם הרבה יותר מילים גסות. עד היום, ריי וויליאם ג'ונסון הספיק לצבור בערוץ הראשי שלו קרוב ל2 מיליארד צפיות, ויש לו 5.7 מיליון משתמשים רשומים, כשלערוץ השני שלו יש עוד כ0.5 מיליארד צפיות ועוד 1.9 מיליון משתמשים רשומים. אז כמה כסף עושה הגמד הזה? קשה מאוד לדעת מה הסכומים המדויקים, אבל הערכות עומדות על בין $1 מיליון ל-1.5 מיליון בשנה מיוטיוב בלבד. היות והערוץ שלו קיים כבר כמה שנים, מדובר על הכנסה של כמה מיליוני דולרים. אז מה הסוד שלו? למה הוא מגיע ל2 מיליארד צפיות ובלוגרים אחרים לא? בפינה שלו מועסקים 8 כותבים שעוזרים לו לכתוב את הבדיחות, שזה יותר כותבים ממה שתמצאו ברוב הסדרות בטלוויזיה. מעבר לכך הוא מאוד עקבי. המעריצים שלו יודעים שהם מקבלים פינה חדשה פעמיים בשבוע בימים קבועים. ובפעמים היחידות שהוא לא יכול להופיע בעצמו, הוא דואג שיחליפו אותו קומיקאים מוכרים כמו ג'ייסון ביגס, גבריאל איגלסיאס, ואפילו רובין וויליאמס. אז אם איכשהו הצלחתם לפספס את הפינה הכי פופולרית ביוטיוב, אתם מוזמנים ללחוץ לי על הלינק כדי להגיע לערוץ של ריי וויליאם ג'ונסון, ועל הלינק שמתחתיו כדי להגיע ל-Your Favorite Martian. וכמו תמיד, thanks for watching. פאקינג גמד!